מר ישראל לקטגוריית צעירים עד גיל 23. 15, ברודני נתנאל. תכירו את נתנאל ברודני, תושב חדרה, בן 23, שהוכתר כמר ישראל הצעיר לשנת 2012. אני אוכל כמעט 8 ארוחות ביום. הארוחות כוללות ביצים, בשר דל שומן שזה חזה עוף או פסטרמה, והפחמה היא אורז. אני אוכל כמעט 32 ביצים ביום, כמעט 700 גרם בשר, ואורז כמעט 400 גרם. להיות בדי בילדר זאת אומרת שאתה קם בבוקר, אתה יודע, יש לך סדר יום מסודר של הארוחות שלך, וזה כרוך גם בסבל קטן של ארוחות של אוכל יבש ודברים כאלה, אבל זה שווה את כל הדרך. לא פשוט להיות מר ישראל, מדובר בעבודה קשה ולא רק בחדר הכושר. שימו לב למשל לארוחת הצהריים של נתנאל. האוכל נבחר בקפידה, נשקל, והארוחה היא ארוחה ארוכה ואיטית. שאין כאבי בטן, וזה בדיוק המזון שהגוף צריך לאכול, אז גם אין הרבה יציאות. מה שנראה תחילה כתרופה, מתברר כמרכיב חיוני בפיתוח הגוף. תוספות מזון למיניהן. את רוב הוויטמינים והתוספים אי אפשר לצרוך במזון, אז נדרש לקחת אותם, שלא יהיה פירוק שריר, ושיעזור לי לעלות במסה יותר נקייה. במהלך התחרות מציגים מפתחי הגוף בפני צוות השופטים לא רק את גודלו ועיצובו של השריר, אלא גם את הפרופורציות בין השרירים. אם אתם לא מזהים את נתנאל, זה בסדר. המתמודדים צובעים את עצמם במראה שזוף על מנת להדגיש את השרירים ככל שאפשר. צבע שחור ייראה יותר רזה, אז שכל המתחרים יהיה להם צבע אחיד, ושאפשר לשפוט אותם כמו שצריך, צובעים את הגוף. כשיש לך פרטנר זה יותר קל, כי יש מי שדוחף אחד את השני גם במצבים קשים, שאתה בדיאטה ויש לך מצבים שאתה רוצה להישבר, אז הפרטנר דוחף אותך, אתה דוחף אותו, ביחד אתם מגיעים. פיתוח גוף זה תחום מאוד קשה. רק אנשי אליט שיש להם מוטיבציה ומשמעת קשה יכולים להיכנס לתחום הזה. מי שרוצה להתחיל, בהתחלה שיתחיל לבוא לחדר כושר, יראה משמעת מסוימת, מוטיבציה, שיראה שהוא אוהב את התחום, ולשמור על תזונה נכונה.